אנחנו עכשיו בלייב, עדינוש. עלינו ככה ללייב, ואני רוצה לשתף אותו בכל מיני מקומות. רוצה שכאילו גם את תגידי לחבר'ה שלך ששווה רגע לשאול פה שאלות ולהקשיב, כי אנחנו הולכים לדבר גם על המצב, אבל לא רק על מה באסה במצב, כי הבאסה כולנו חווים אותה. אני רוצה לדבר, כמו שדיברנו עכשיו בכמה דקות לפני, מה כן עשינו כדי להמשיך הלאה. איך מצאנו עוד פתרון, ועוד קבוצה, ועוד חברים, ועוד מכרים, ועוד אנשים שכן מתעניינים בשירותים שלנו. עכשיו זה לא מובן מאליו, כאילו אני רואה המון מטפלים ויועצים ומאמנים, וכאילו המון נותני שירותים שהיו ברגע בתדר נמוך, וזה לא משתנה. הרבה שחששו לשווק, ושאלו אותי, מה, אני אשווק עכשיו? זה לא זמן, אנשים עכשיו כאילו חווינו את הטראומה של העולם, אבל גם אם כן חווינו את הטראומה של העולם, העולם המשיך, הבנקים המשיכו, משרדי ממשלה המשיכו, הצבא חד משמעית ממשיך, והעליתי איזה לייב בשבוע-שבועיים האחרונים, התקלקל לי השק הטעינה בפלאפון. איזה כיף לי שהיה בעל עסק מספיק אמיץ לפתוח, לעבוד רגיל בשעות שלו, רק הוא בחנות, נכנסתי, תיקן לי את השק הטעינה, רבע שעה, קיבל כסף, אני יצאתי מרוצה, הוא יצא מרוצה. עכשיו, זה מהדברים הקטנים האלה שאני כל הזמן אומר. זה מעניין אותי איך עוברת לך התקופה הזאת, כאילו, אני מחזיק ממך אחת המטפלות היותר מקצועיות שאני מכיר. יש לך המון הכשרות, מאמר מוסגר, עדינה הייתה לקוחת הבר שלי לפני איזה שנה וחצי, שנתיים, עושה תהליך נפלא, ועד היום אני נשאר מיודדים. אז עדינה, ספרי. ערב טוב. ספרי. אז קודם נתחיל בערב טוב. אז נתחיל קודם כל בערב טוב. ערב נפלאות. ערב טוב לכולם, ואני כן בלייב עם סגי היקר, היועץ, שאני באמת חייבת לו המון, והחלטנו ככה לעלות באופן ספונטני את הלייב הזה, וקצת לדבר על מה שאנחנו חווים בשבועיים האחרונים, כל הכאוס הזה וכל כל המלחמה הזאת, ואיפה אני בתוך כל העניין הזה, גם כמטפלת וגם כמו כולם, גם כעדינה, כבן אדם. אז כן, אז אני, כדי לשמור על עצמי, קודם כל, אני לא רואה סרטונים, אני לא נחשפת לתכנים, אני מעדיפה שלא. אני הגעתי למסקנה עוד לפני הרבה זמן שהגוף שלי זה בית המקדש שלי, ובן אדם צריך לדעת מה הוא יכניס לבית המקדש שלו, ומה הוא לא רוצה להכניס לבית המקדש שלו, או את מי הוא לא רוצה להכניס. ואני החלטתי שאני לא מכניסה את זה לבית המקדש שלי. אני לא אגיד שאני לא חשופה, יש המון מידעים, מגיעים אליי מידעים, אבל להיכנס במיוחד ולראות, אני יודעת שזה יפגע לי בנשמה, בנפש שלי. ואני כמטפלת לא יכולה לאפשר לעצמי להגיע למקום הזה, להיות פגיעה. אני צריכה לבוא מהמקום הזה של לתת לאחר ולעזור, לטפל, ואם אני אהיה פגועה אני לא יוכל לתת, לא יהיה לי, אני אהיה ריקה מתוכן בכל המובנים, מנטלית, רגשית, פיזית, לא יהיה לי את הכוח הזה. אז אני החלטתי שלא. זה בפן של עדינה. עכשיו, בפן המקצועי, אני בטוחה שלא רק למגזר שלי כמטפלת, זה קצת פגע בקבלת אנשים לטיפול, כי אנשים מפחדים בגלל האזעקות, אנשים שחיים כרגע בחוסר ודאות כלכלית, אנשים לא עובדים,
ופתאום אנשים אומרים לי, בין אם לבחור לקנות אוכל או לבוא אלייך לטיפול, אז אומרים לי, לא, אני מעדיפה לקנות אוכל מאשר לבוא לטיפול. טוב, תלוי מה, לא שלא קיבלתי, זה מטפטף, אבל לא כמו שבאמת הייתי רוצה, כמו שזה היה קודם, למשל. יש איזה משהו שכמטפלים הרבה יותר קל לנו לבוא ולהגיד, הביחד הזה, סיפרת לי מקודם גם על קבוצה כזאת שאתם יושבות, מטפלות ועושות מאסטר מיינד כזה, סיור מוחות, והוגות פתרונות. עכשיו, זה מאסט, אני חייב כאילו להגיד, זה משהו שהוא מאסט, לאוורר את התקיעות הזאת, לאוורר את הקושי, כי אנחנו לא היחידים שחווים את הקושי, מלא אנשים חווים את הקושי. ואלה שכן מוצאים את הפתרונות, זה אלה שהרגישו שטוב, אכלנו את הקושי, הבנו, קשה פה, לא קל לאף אחד, אבל גם החיים ממשיכים, הבנק ירצה את התשלומים שלו, העירייה ידרוש את הארנונה, הביטוח של הרכב צריך לרדת, אז הוא ירד בזמן. ככה זה, אנחנו לא יכולים לוותר. והפתרונות האלה שאת בעצמך עשית, כאילו, ספרי עליהם קצת. אני עכשיו בתהליך של שינוי בתדר. תראה, אני למדתי בשבועיים האחרונים שאנחנו צריכים להפסיק לפחד. אנחנו כן צריכים לקום ולהמשיך את החיים. צריך להעיז, לא לפחד, אומץ, לקום ולקחת יוזמה ולעשות דברים. ואני החלטתי שאני משנה את השיח שלי. הרי אמרתי לכם בהתחלה, אמרתי לך, אני מחליטה מה אני מכניסה בראש. ואם אני החלטתי, אני מכניסה עכשיו שיח חיובי. כל בסדר, יהיה בסדר. יש לעולם הזה, מי שיצר את העולם הזה, אז יש גם פתרונות. כמו שהעולם הזה נוצר, יש לנו את הבורא, האמונה, פה האמונה נכנסת מאוד מאוד לתוקף. ואני מאמינה שכן יהיה בסדר, וצריך לשנות את השיח, וכן לא כל הקטע הזה של ההפחדה, והנה הזקה, והנה לא, ואם אנחנו נבוא ויהיה הזקה, ולא, ואין מה לאכול, ואין כסף, ואין, צריך להוריד את המילה ואין, כי זה סתם יוצר תדר של חוסר. יש, הכל בסדר, יש אמונה, יש כסף, יש הכל. ברגע שאנחנו נשנה לנו את התדר הזה, אני מאמינה שהרבה דברים השתנו, גם השיח, גם צריך לדעת מה להגיד. מה שאנחנו מוציאים מהפה, אנחנו גם בורים מציאויות. אם אנחנו חלק מהקדוש ברוך הוא יצר אותנו, אז מה, אז אין לנו יכולת, אם יש לו, הוא היה לו את היכולת לברוא, ואנחנו חלק ממנו, אז זה גם לא יש לו חלק את היכולת הזאת לברוא. אז אנחנו גם יכולים, אנחנו שם, אנחנו רק צריכים להעיז. זה הכל, רק להעיז. צריך לשנות את התדר הזה, וכי כולנו, אני, אתה, כולנו, גם כמטפלים, גם כמאמנים, לא משנה מה. אנחנו נשנה את השיח הזה, את מה שאנחנו מוצאים מהפה, ולחשוב בתדר חיובי, אנחנו נצליח. אין שום סיבה שלא, ממש לא. והנהפוך הוא גם אנחנו ניצור עולם שהוא באמת יותר יפה ויותר טוב. הוא מואר יותר אפילו, הייתי אומרת. זה שלב. כרגע אנחנו עדיין בעלייה, ואתה יודעת, אומרים שהולך להיות יותר קשה לפני שזה ישתפר. אני אומר את זה להרבה אנשים שקרובים אליי, כי ככה זה נראה. ואז אני כאילו רוקד בין הפן האישי לעסקי. אני בא ואומר ללקוחות ולקולגות, כן, הולך להיות יותר רע. אבל אנחנו באמת רוצים את התדר הזה שהוא כן עושה וכן מביא וכן מתקדם וכן פותר, כי יש קשיים, אתה יודעת, יש כאלה עם ילדים בבית, ויש כאלה שאתה יודע, פתאום סגרו את מערכת החינוך, אני שומע הרבה תלונות על זה, כאילו, איך אנחנו אמורים, כאילו, אי אפשר לעבוד, הילדים בבית, צריך להעסיק אותם, לא פשוט. ועדיין, אני מכיר מלא עצמאים, שעדיין מצאו את הדרך. עכשיו, יש הרבה דרכים, אני אומר את זה גם כבעל עסק, וגם כיועץ עסקי, וגם כמאמן, וגם מחזק את הדברים שלך, הכל בתדר, הכל במה שאנחנו רוצים, ואיך שאנחנו תופסים את הדברים.
כי הצעד וחצי האקסטרה האלה, זה מה שיעשה את ההבדל אם זה יהיה מהעסקים שנכנסים לסטטיסטיקה ונסגרים, או שזה יהיה מהעסקים האלה ששורדים את הקושי וצומחים הרבה יותר חזק אחר כך. הדימוי של עוף החול חוזר הרבה פעמים בתקופה האחרונה. באנשים מדברים על זה. את יודעת מה זה עוף החול? הוא מתלקח, הופך לאפר וצומח מחדש. אז זה גם עם ישראל בסופו של דבר, כל דור, כל עשור, כל כמה שנים, קם עלינו איזה מישהו אחר, ואנחנו פה כדי להישאר. בסופו של דבר אנחנו נישאר. אז אותו מיינדסט אנחנו רוצים לשמר לא רק בתודעה שלנו, אלא גם בתודעה של המעגלים הקרובים, ואצל החברים, ובאמת כמו שאמרת מקודם, לבחור מה אנחנו מכניסים. איפשהו במהלך השבועיים האלה, העליתי איזה לייב, נתקו מהחדשות, זה רע לנשמה שלכם. אני מכיר כל כך הרבה אנשים שלא מצליחים לכבות את הטלוויזיה. מדליקים את הטלוויזיה בפול ווליום, וזה צורח, והטלפון רואים עוד סרטונים וצרחות, למה אתם עושים את זה לעצמכם? זה לא בריא, לא חסר לנו עם מה להתמודד, אז אתם ממשיכים לצרוך את זה? תרכזו במה שאתם כן יכולים להשפיע, תהיו ליד המרחב המוגן, תדאגו לדברים שהם יותר נגישים כדי להשפיע על האווירה בבית, אז שהטלוויזיה חייבים להתעדכן, תנמיכו, תשימו אותה על מיוט, כאילו זה הטיפים הקטנים האלה, כי וואלה הייתי בבית אחד שהטלוויזיה הייתה צורחת כאילו בחדשות, ובבית אחר שהם פשוט שמו על מיוט, אין לך מושג, איזה שינוי באווירה בבית. כאילו סבבה, הם רוצים להתעדכן, מסתכלים, קוראים את הכתוביות, ממשיכים הלאה. זה לא ממלא את כל החלל בבית. זה לא מרעיל את כל הבית. מי שרוצה להסתכל, רגע להתעדכן, מתעדכן. משאירים אותה דלוקה בטלוויזיה, משאירים. אבל זה לא תופס את כל הנפשות בבית. זה מקל, זה עוזר. יותר מזה, דעת, יש תרבות כזאת שנקראת פומו, כאילו הרבה אנשים מהטווח גילאים כזה 20, 30, 40 מדברים על הפומו, מפחדים לפספס משהו. ואני יכול להגיד, כן, אתם צודקים, פומו, אתם לא רוצים לפספס כלום. יחד עם זה, וזה אבל מותנה, אם תהיה עכשיו הזעקה, ותהיה הזעקה, אתם לא תפספסו את זה, זה מה שבאמת חשוב, תשמרו על החיים שלכם. תשמרו באותה צורה שאתם נכנסים למקלט, תעשו את המקלט הזה גם בתודעה. לבחור מה אתם מכניסים לנפש, לראות איזה תכנים אתם צורכים. אגיד לכם את האמת, את החדשות אני בדרך כלל מתעדכן, פה ושם נכנס, לא לאתרי חדשות, גולל קצת בפיד שלי, זה היה 10 דקות, רבע שעה פה ושם, כדי להתעדכן, אבל זה לא יכול להיות כל היום. כי אם אני כל היום עסוק במה לא, ומה דפוק, ומה לא עובד, אז שמה אני אשאר. וזה מתרגם את עצמו. כי אם אני כל היום גולל, יהיה לי שריר באצבע, אבל לא הכנסתי שקל, לא עשיתי בזה כלום. לא דיברתי עם לקוח שלי לשאול אותו מה העניינים, הלקוח הזה גם לא ישאל אותי מה העניינים אחר כך. זה תן וכך. אני מרים טלפונים ללקוחות שלי, לקוחות עבר, לשאול אותם באמת מה העניינים, מה הם צריכים, מה קורה איתם, אולי אני יכול לעזור. עכשיו, עזרה זה דבר שממלא, אם אתם תהיו עסוקים בנתינה, אמיתית, אתם יודעים איך זה עובד, זה גלגל. נותנים, מקבלים, נותנים, זה מעגל, ומה שאנחנו עושים יחזור בסוף. אז אני חושב שזה חלק מהתפיסה הזאת של איזה תדר ואיפה אנחנו נמצאים, ולהיות בצד הנותן, נותן הרבה יותר כוח, ומרים הרבה יותר חזק, מאשר עכשיו לסגור עוד איזה עסקה, או להרים עוד איזה לייב, או. יותר שווה להתרכז להיות בדברים הטובים, במה כן ולא להיות במה לא. פשוט להישאר במה כן. נכון. קשה, זה מתסכל. לעקור את עצמנו מהטלוויזיה ומהריצה הזאת של להתעדכן כל הזמן, עם זה ההבדל מה יקרה איתנו ועם העסק ועם הבית ועם כל מערכת יחסים שחשובה לנו. אני אגיד לך משהו, גם בתקופה של הקורונה,
להרבה אנשים זה היה לא טוב, אבל אני הוצאתי מזה דברים טובים. אני למדתי, אני הייתי קצת עם עצמי, נתתי לעצמי, למדתי המון דברים. אז להגיד שהיה לא טוב, זה לא, לי בכל אופן לא. ונכון גם עכשיו, גם עם המצב הזה, אוקיי, אני אומרת לעצמי, אוקיי, עדינה, כנראה משמיים הועידו לך לנוח, את עובדת קשה מדי, אז תנוחי. אז עכשיו אני התחלתי ללמוד עוד פעם, לומדת, אני כל הזמן לומדת ואתה יודע, אני כל הזמן לומדת ומשאירה את הידע שלי למטופלים שלי. אז עכשיו אני עם כל הנושא של הארומותרפיה, כל הצמחי מרפא. אני עכשיו בונה תוכנית, אנחנו עכשיו בכל המדינה שלנו בלחץ וחרדה, אנחנו כל הזמן שומעים לחץ, חרדה, אני גם בקופת חולים שאני עובדת, אומרים לי אנשים, אני באתי להירגע, אני רוצה עיסוי בשביל להירגע, להתנתק, ואז אני פה נכנסת לקטע של, אוקיי, מגע הוא מרגיע. אני מתחילה להניף את המוצר שלי, מתחילה להמליץ על שמנים שיכולים להרגיע. אני נותנת פה, אני קצת לומדת, רק התחלתי, ממש. זה עוד ככה, אתה יודע, עוד בחיתולים. אבל אני עושה עם זה משהו. מכל דבר, איך אומרים? מכל דבר רע, לך תוציא את הטוב. אין הכל רע. תוציא את הטוב. וזה מה שאני עושה, אני ממקסמת את מה שאני יכולה למקסם. מכל הנושא הזה, של כל התקופה הזאת. אם אני לא אעשה את זה, כן, אתה צריך להיות קריאייטיב, אתה צריך להיות יצירתי, אין מה לעשות. יצירתיות הזאת לא באה בלחץ. אני לא רוצה להישאב למקום הזה, ותאמין לי, יש מספיק שנגיד אם הייתי יושבת ככה בשקט ולא עושה עם זה משהו, ומי כמוך שאנחנו ישבנו לשיחות, הרי אתה הצגת, כאילו, אתה זוכר לשיחות שהיינו, אז וואלה, אני השתניתי מהקצה לקצה. אתה מרגיש, אתה יודע, גם הביטחון שלי והכל, וכאילו, איך אני אסביר לך, כל אבני הדרך הזה שכאילו היה בהתחלה, והפחד הזה, כאילו להוציא את זה החוצה, את כל המוצר שלי, שאני פחדתי ואיך אני אעשה ומה אני אעשה, אתה זוכר את זה. אז כאילו לאט, זה נתן פוק. ועכשיו אני כן רוצה לשמור על מה שעשיתי, אז אני לא רוצה לתת לנושא של המלחמה, להשפיע על זה, לרדת, כי אני מפה רוצה להמשיך לעלות. גם בשביל שאני יודעת שמי שייצג אותי, אז אני יודעת שהוא עוקב אחריי, ווואלה, כל תגובה, כל פוסט שאני נותנת, שאני בסטורי, באינסטגרם, בטיק-טוק, בפייסבוק, כל תוכן, כל מה שאני עושה, ואני מקבלת המון פידבקים. אז אני יודעת שגם שאתה זה שכאילו סוג שלי, שאתה זה שהצגת אותי, אז גם שאתה עוקב אחריי, אז גם זה כמו כאילו, הנה, וואי, עכשיו הוא מתגאה בי, וגם בלי שום קשר, כאילו גם בשביל עצמי, בשביל מה שאני. אני רוצה להמשיך להיות כאילו בעשייה הזאת, בלהרים את זה, בלהניף את זה. לתת את זה לאחר. תבואו, קבלו טיפול. לתת את כל הידע שלי, את כל מה שבעצם, אתה זוכר שאמרת לי, את מלאה תעודות, ובואי תספרי לי, אתה זוכר את הלייב הראשון. אז אני מנגישה את כל מי שאני ומה שאני. כדי להמשיך לתת את השירות הזה. וכן, והכל דרך המדיה, דרך הפרסום. עכשיו שיווק בתקופה הזאת זה באמת דילמה שהיא קשה. כאילו, את עשית חתיכת דרך שאנשים לא רואים, רק רואים אותך בפוסטים שלך ובסטוריז שלך ובגרפיקות שאת מעצבת לבד, אבל אנשים לא רואים את כל הדרך שמאחורי זה, ואנשים חושבים שאם את מעצבת ככה ומוציאה פוסטים ומוציאה שיווק, אז זה בא טבעי. לא, זה לא בא טבעי לאף אחד. אני אגיד לכם את האמת, גם לי בתקופה האחרונה לא היה יותר מדי אוויר לזה. לא היה לי כוח יותר מדי שווק. אז כשהיה לי זמן, נתתי כמה סרטונים, כמה עריכות, כמה גרפיקות, עשיתי
מקבץ של דברים, וסידרתי אותם כאילו במתוזמנים שיעלו בזמן. אני עובד גם עם לשווק זה סיפור אחר, אבל אני ייצרתי את התכנים כי אני יודע שבעת הזאת, בזמן הזה, אני אצטרך לתת שירות למישהו. ועכשיו זה כבר לא עניין של לקוח, זה עניין של שאני הייתי צריך שיתקנו לי את הטלפון והיה שם בשבילי בעל עסק שבא ופתר לי, ככה אני רוצה להיות גם בשביל לקוחות והמתעניינים ואנשים שצריכים עזרה, כי לא חסרות לי תעודות ולא חסר לי ידע ולא חסר לי במה לתרום, אם זה מקואוצ'ינג ואם זה ממנהל עסקים ואם זה משיווק ואם זה מייעוץ אסטרטגי. לא חסר במה לתרום. כלכלת המשפחה, דיברנו על זה בעבר, זה דבר שהיום עולה מפחיד אצל אנשים לרגע איבדו את זה, רגע השתנה משהו במרקם, באווירה, כלכלת המשפחה, אז כאילו לתת, זה הזמן שבו אנשים כן צריכים, וכן לחתוך את המחירים, וכן לוותר לפעמים על איזה תשלום, או לדחות אותו, לעשות משהו שיהיה ווין ווין, כמובן אתם לא צריכים לוותר על עצמכם, כי אז לא יהיה לכם בכלל מה לתת, אבל כן למצוא את ההסדר שיעשה טוב גם לכם וגם ללקוח. ווואלה, רק תהליכים כאלה כמו שאת עברת, גורם לי להאמין שזה דרך שכל בעל עסק צריך לעבור. מהשלבים הכי קשים, להתפתחות הזאת, והיום בעיניי, כאילו איך שהתחלנו את השיחה, לשמוע ממך את מה שאת כן עושה, ועל היצירתיות שלך, וזה שאת כן מחפשת את הפתרון, כי העסק צריך להתקיים. כן, אני עצמאית ושכירה, כן, העסק צריך להתקיים חד משמעית. אני באתי לעולם הזה לעשות טוב, לתת ריפוי לאנשים, ועם הידע שלי, ויש לי ארגז כלים ענק, ואני רוצה לתת אותו. אני לא רוצה שהוא יישאר אצלי. כמה קורסים זה כבר הגענו במספרים? 30 הגעת ל-30 קורסים? כמה קורסים עשיתי? וואו, מלא. יש 30, אני זוכר פעם, כאילו שעשינו את הרשימה, אני זוכר שהיה איזה 20. מלא. כן, יותר. זה מהיתרונות שלך, בגלל זה כשכאילו... ויש עוד, יהיו עוד בעתיד, כן? כי אני ממשיכה עוד להתעניין, פשוט אני מחכה לזמן הנכון. נכון, דבר. יהיה עוד. יש המון הפתעות למטופלים שלי, המון. זה כיף לדעת שאת לא נעצרת במשהו אחד, ואני בראש כאילו שואלים אותי מיד, ומה את עושה? מטפלת הוליסטית, יש לך בעיה, האבחון שהיא תעשה לך, ימצא לך מרמת המפרק של האצבע לבעיות הורמונליות, כאילו זה אף פעם לא ייגמר עם כל ההכשרות שלך. אני מתעניינת בעוד דברים, אבל אני אומרת לכל דבר יש את הזמן שלו, אני כבר הכנתי אנשים שאני יודעת שאני אגיע אלייך, לא כרגע, עוד מעט, אני מכינה. אני הולכת, שומעת, הרצאות, זה, מכינה. יש מלא דברים בצ'ימידן שלי שאני רוצה עוד להרחיב, כי זה כלים מדהימים, לא חייב כאילו במגע, אלא יותר משהו שהוא אנרגטי, הביו-אורגונומי, התרפיה שלושת הממדים, לא חסר, ממדים, ואני רוצה באיזשהו גם דיקור סיני באיזשהו שלב. זאת אומרת, יש עוד דברים שאני רוצה להגיע להם. אבל... עכשיו, בתקופה הזאת שלאנשים קשה, והם לא יודעים מה הם רוצים, ואומרים שאם זה אוכל או טיפול, אז הם מעדיפים אוכל, נכון, צודקים. אבל אם אתם יכולים לקחת איזה שתי טיפות על הלשון שזה משהו טבעי, זה יכול לעזור, וזה שפו ליצירתיות שלך, זה חלק מהדברים שמעניינים אותך, זיהית את הצורך ופתרת אותו, וזה יאמר לזכותך. אני גיליתי למשל ששמן לבנדר הוא מאוד מרגיע עצבים, לחץ, סטרס, לא ידעתי, אבל אני גיליתי. ואני עכשיו נותנת, כאילו גם
בעיסויים אני מורחת אותו, אני עושה עיסויים, אבל אני גיליתי באיכות שאם נגיד עכשיו שמים את זה ממש ככה, בלי לדלל את זה בשמן בסיס, ממש בטיפות, התחיל להריח את זה, לשים קצת טיפה במצח, איך שזה ככה, 2-3 טיפות פה, להריח את זה, זה עושה פלאים. תפוז פראי, תפוז בר, עושה מצב רוח. כמה אנחנו יכולים לשמוע דיכאון ורע, קצת לשנות, לימון, כל הקטע הזה של העדרים. מדהים. אז אני נותנת עכשיו, איתך ככה בלייב, נותנת עכשיו קצת גם טיפים. קצת להריח, עדרים, תפוז בר, לבנדר, לעשות קצת ככה. תנשמו אנשים, תנשמו. באמת. ברגמות טוב לחרדות למשל. מי? ברגמות, שמן שנקרא ברגמות. זה דברים שרוב האנשים כאילו, שאני באופן אישי לא מכיר. לא מכירים. יודעים שיש את השמות האלה, אבל לא באמת יודעים מה לעשות איתם. עכשיו ריח מקושר לנו לזיכרונות, ריח הוא מאוד מאוד מקשר לזיכרונות. הרבה פעמים יוצא לנו לתקל באיזה ריח כאילו שתופס אותנו וצף לנו איזה זיכרון, והריחות האלה בדרך כלל מתקשרים למשהו שהוא יותר רגוע. עכשיו איפה פגשנו את הריחות האלה? ששתינו תה ברגמות בבית, שאמא קילפה לנו תפוז, זה יושב על המקומות האלה בתת מודע אצל הרבה אנשים, ואני מאוד בעד, התפוז לחבר. מדהים מאוד, אני נתתי, באה אליי מישהי מטופלת, כמה ימים אחרי המלחמה, הבאתי לה בבקבוקון קטן 10 טיפות של תפוז. אתה לא מבין מה זה עשה לה. כמה תודות קיבלתי. כזה קטנצ'יק. היא שמה לעצמה פה, היא הייתה בעננים, שינה לה את כל המוח. כל המוח שינה לה. כזה קטן. שמש. אני יצאתי, כאילו עוד פעם, אתה זוכר? שבשבילי בן אדם יוצא ככה, כאילו, מה? אם אתה זוכר, שהייתי אומרת לך, אני כאילו הרגשתי שהרווחתי $1,000,000. זה השליחות שלך, זה התפקיד שלך בעולם. אז בשביל זה אני אומרת, אנשים, תבואו, תדברו, תחוו, מגע, זה משהו שהוא מאוד מרגיע. שיח, לדבר על הכאב. רק שתדע שרוב האנשים, אתה יודע מה גיליתי? שרוב האנשים, אמרנו גוף נפש אחד הם, זוכר? דיברנו על זה. כשהם מקבלים פה טיפול, עבר לי. למה, אתה יודע? כי הם מדברים, מתחילים להשתפך באמצע הטיפול. כשאתה משתפך באמצע הטיפול, אתה כבר הורדת לך 3/4 מהבעיה. מה נשאר לי במכני? להזרים את הדם? זהו, נעשה, נגמר. עבר לי, אין לי כאב גב, אין לי כואבת לי הרגל, איך זה קרה? למה לא כואבת לי עכשיו הרגל? למה? לאן נעלם הכאב הזה? איך יכול להיות שסחבתי כזה כאב רגל או כאב גב תחתון כל כך הרבה זמן? איך? למה? כי בן אדם דיבר על מה שהפריע לו. כי אנחנו נוגעים, זה לא סתם טיפול, זה לא סתם עיסוי, כי אתה נוגע בכל מיני נקודות. הרבה אנשים תופסים ניסוי בתור משהו שהוא פן, כאילו בשביל הכיף. אבל זה לא... רק מי שבאמת כאילו כאוב בכאב שהוא לא רק פסיכוסומטי, אלא כאב שהוא אמיתי, מרגיש את ההקלה הרצינית הזאת אחרי טיפול. אני רוצה שאנשים יבינו משהו, ואני לא מתביישת להגיד את זה בלייב הזה. במיוחד למגזר של הגברים, לא בשביל, אין לי פה עכשיו, נשים שומעים המילה עיסוי, לצערנו הרב, זה נותן קונוטציה שלילית. אז הגיע הזמן שאנשים יבינו שעיסוי זה דרך ריפוי,
ולא לדברים להפוך את זה למקצוע פרוץ, כי מקצוע פרוץ הוא לא. אז זה גם מקום בשביל להביע בלייב הזה. אני מאוד מאוד רוצה להדגיש שזה לצורך ריפוי של גוף נפש, ומי שבאמת רציני ובאמת סובל מכאבים כרוניים, בעיות אורתופדיות וכאבים כרוניים, מכל מצב שהוא, אז כאן זה באמת המקום לבוא, וזה לא משנה, אני או מטפלת או מטפל אחר, זה לא משנה, whatever, מי זה, לא משנה, לא חייב אני, אבל שאנשים יבינו שזה כלי לריפוי, כמו כל דבר אחר, כמו שתיקחו עכשיו איזה אופטלגין או משהו. ככה זה מה שאני ממש רוצה להעביר. זה יותר עמוק, זה עניין של לתת לעצמך, כל אחד צריך לתת לעצמו את ההקלה הזאת כדי להרגיש יותר טוב, כדי להיות מסוגל לתת יותר ולהיות יותר, זה יד ביד. הריפוי הזה, תחשבי, עכשיו את בתור מעשה, אם כואב לך, אם יש לך כאבי גב, את לא יכולה לעשות את עצמך. נכון. את לא יכולה לעשות את עצמך. אבל אם את תתני לעצמך, לכמה אנשים עם כאב גב את יכולה לעזור? זה קטע של למלא את עצמנו, למלא את המצברים, כדי שאפשר יהיה להיות בתדר הגבוה של הנתינה. איך אני אסביר את זה? אתה מסביר את זה יפה. כי התדר הזה באמת הוא ה-game changer, כי אי אפשר להיות מבואס על החיים שלך ושהכל יהיה טוב. אבל בתדר של נתינה הרבה יותר קל לעבור את התקופה הקשה. כאלה שמתנדבים, המשמר האזרחי, האנשים שכאילו הקימו את כל ההתנדבות של תרומות, עשייה, הסעות, גיוס כספים, כל כך הרבה נתינה בתוך העם, ועדיין תמיד יהיה את אלה שיחרחרו מלחמה, ומי אשם ומה אשם, זה מלחמה, עכשיו לא משנה כמה מי אשם, אף אחד לא יתפטר עכשיו, לא יפטרו אף אחד עכשיו. בודדים הם אלה שכן, הייתה שרת משרד ההסברה שהעדיפה לסגור, וואלה לא היה לה רקע באיך לייצר הסברה, היא עשתה בשכל שהיא סגרה את זה, כי גם ככה צריך קיצוצים במלחמה. אבל מי שאשם במלחמה הזאת זה לא היא. מי שאשם במלחמה הזאת זה מחדלים שעוד יחקרו ייקח זמן עד שיפטרו, ווואלה, כל אחד ייתן את הדין על המחדלים שלו. אבל לחפש עכשיו את האשמים, אני אגיד לך את האמת, כל פעם שאני רואה מישהו שמחפש מי אשם, אני גולל אותו הלאה. גם בחיים. אין לי, מי אשם? אוקיי, אתה צודק, גם הוא וגם הזה שבראש מפה, וגם ההוא משם, וגם ההוא משם, לא אכפת לי מי אשם. בואו נסיים את התקופה הזאת, והאשמים ייתנו את הדין. זה מה שאני אומר. זה לא ימין וזה לא שמאל וזה לא פוליטיקה ולא נעליים. כרגע מלחמה מתנהלת לנו בארץ ואנחנו פה כדי לשרוד אותה. בסוף המלחמה אנחנו נראה מה יהיה, אבל כרגע אנחנו בתקופה שעוד יכתבו עליה בהיסטוריה. ולחפש מה לא בסדר, קחו, יש לכם אזעקות עדיין בדרום. הנה מה לא בסדר, אל תחפשו רחוק, אל תשברו את הראש, אל תחפשו אשמים. יש אשמים חד משמעית, הם ייתנו את הדין. זו דעתי. כרגע, לעלות את התדר, למלא את עצמכם כל רגע שאתם יכולים בטוב, כדי שתוכלו לתת בטוב ולהיות בתדר הגבוה. זו ההשקפה שלי. נכון, אני שיניתי את התדר. את כן, את אלופה. אני שיניתי את התדר, כי אני הגעתי למסקנה שזה לא יעזור לי שאני אהיה בתדר שלילי, ושבועיים האלה היה מספיק זמן לעשות את הסוויץ' הזה, והיום, אתמול והיום אני החלטתי שאני לא שם. אתמול כבר החלטתי שאני לא שם. יש כאלה שיקראו לזה תדר, יש כאלה שיקראו לזה מיינדסט, יש כאלה מיליון דברים. אבל בסופו של דבר, זה מה אנחנו עושים ברגע הנתון. דיברתי עם חבר לא מזמן, שאלתי אותם אם אתם מכירים בכללים מעגל ההשפעה ומעגל הדאגה.
זה אומר להתרכז במה שאני יכול להשפיע עליו, מה שאני יכול לשנות, ופחות להכניס לנו את כל מה שאני לא יכול. כי מה שצריך להיכנס, ייכנס. כאילו לראות טלוויזיה זה בחירה, לשמוע את הזעקה זה לא בחירה, לשמוע אותה בכל מקום. נכון. אז להתעסק במה שאני כן יכול להשפיע במהלך היום-יום, זה בעיניי טיפ מנצח שאני יכול לתת ככה, לפני שאנחנו ככה אורזים את השידור הזה, זה היה באמת שידור שהוא במטרה לאחר, אין פה מחירה, אין פה קידום, אין פה שום דבר, פשוט לדבר שיח עם חברים, כאילו, צריך את זה, צריך קצת לשבור את השגרה, וזה למה דיברתי איתך, זה היה ספונטני לחלוטין, אתמול ראיתי איזה סטורי שלך, שלחתי לך הודעה, יאללה, בוא. הכי ספונטני ואני הכי נהניתי בו, כי גם העברתי מסר וגם כדי לתת אולי למישהו, אם הצלחתי לעשות למישהו קצת שינוי בתפיסה שלי, עם התפיסה שלי, ולתת להבין לאנשים שזה, כל הגוף שלנו זה בית מקדש, ואתם תחליטו איזה סוג של חומר, איזה סוג של לא חומר, לא נגדיר את זה חומר, מה אתם כן רוצים לשים בתוך בית המקדש שלכם, ומה לא, ושם אתם תנתבו את עצמכם. אנחנו אנשים, בסופו של דבר, אנשים שהם בערי דעת והשכלה, ואנחנו יודעים מה טוב לנו ומה לא טוב לנו. אז אני חושבת שאם מה שאנחנו נשדר ונכניס את מה שאנחנו רוצים להכניס, אני מאמינה שהכל יסתדר. בעזרת השם הכל יסתדר ויבוא על מקומו בשלום, והתקופה הרעה הזאת היא תעבור כמו עוד הרבה תקופות שרובנו כבר עברנו תקופות קשות. זו תקופה שהיא ייחודית ונוראית בצורה אחרת, אבל כן, זה כנראה ניסיון שאנחנו צריכים לעבור בין אם כפרטיים, כעם, כעסקים, כמדינה, כיקום, אנחנו צריכים לעבור את התקופה הזאת. יש פה משהו גדול שקורה, וחייבים לעבור את זה כדי לספר. אז בגדול אני די שחררתי מהלב את מה שהיה חשוב לי לשחרר לאורך הלייב הזה. איזה כיף. כיף לי להעביר איתך לייבים, ואנחנו נעשה את זה עוד פעם, אני מאמין. אני בשמחה. בשמחה אני פה, מתי שתרצה. באהבה ובכיף. ומי שצופה עכשיו בלייב, ומי שיצפה אחר כך, יש לכם שאלות בנושאים של טיפול, עיסוי, ריפוי, תקשור, זה טבעי, זה עדינה. יש לכם עניינים לא פתורים שאתם רוצים, יש לכם שאלות שאתם רוצים לשאול, תשאלו. הלייבים האלה, איך לעשות לפחות 3 בשבוע, זה קטע של נתינה שבא לי לענות לאנשים, יהיה מקרים שאני אקח אנשים, כבר התחלתי לסגור את הלייבים הבאים, אנשים שבאים לשיחה של ייעוץ עסקי, כייעוץ עסקי בשביל הפן, בלי עלות, בלייב, לראות איך נראית שיחה של מיפוי איך אני עוזר לאנשים לזקק את הצורך ואיך אפשר לפתור. המטרה היא נתינה ושתמיד נהיה בצד הנותן, ושתבוא ברכה על כולנו. אמן. אמן ואמן. שיהיה ערב טוב. תודה רבה לכולם, תודה רבה לך. תודה רבה, ואנחנו שנעבור את התקופה הזאת בשלום. נעבור ויהיה לנו רק בשורות טובות. אמן. לא רק לכולם.